נותן לו עכשיו לנוח, אתה מנסה להיכנע לעבירות, או שאתה נשאר עם הפורמט שלך, בינתיים ברק פלג לא זז. בינתיים חטיפה של הצהובים, ארבעה מול שניים, בורדיון מעדיף את דרגלן. יצא קצת העוקץ, אבל ג'ונסון מהפינה זה טוב, בדרך כלל. ג'ונסון לרגלן. סוף שעון, חמש תזרוק, רגלן לא מחכה לסופו, אלא צולף. שלשה חמישית. אבל הזוויות שם בעייתיות, השחקנים לא מוכנים, מצד שני רגל מקבל את וושינגטון בחילוף, תופר לו את השלשה בפרצוף. הנה אלבר שוטף את גרייט פנימה לקייזר, כדור ענק, איפה ההגנה, איפה? כך מהלך אחד אחורה, והנה סטיבן גריי אחרי החסימה של קייזר מחכה לתגובה ההגנתית. בתגובה ההגנתית או שמחליפים או שיוצאים על הגב. חזק מדי, ריבאונד, איכשהו צהוב, רגלן, כמה שהוא חזק וכמה שהוא יודע את המלאכה, בטח כשהוא הולך שמאלה. הקילרים האלה של חולון עושים הבדל, הקילרים האלה כמו בורדיון, שמצליחים להגיע לכדור, לגעת. רגלן, זק רוצה, מקבל, סוף שעון, איזה הוקשט, וואו. סטטיסטיקה הולכת לטובת האדומים עכשיו, ויש לה כבר ריבאונד אחד יותר, ואיבוד כדור פחות. ג'ונסון, עם הפאול. ועל זריקת הכדור הזאת... בצד השני, בורדיון נותן את זה לרגלן בסוף שעון! סל בעבירה! איזו שלשה של רגלן. שונות, אבל הטאצ'מיס הזה פה, וכאן הייתה עבירה של העירי אבו, שלא סידר... דיני, מול טל. עם הפוסט-אפ, מנסה את הסייד-סטאפ, את הפיידאווי-סטאפ הזה. נמרח שם על איזה שניים בשורה הראשונה. גרייט, ערך הביטחון ירד לו, הייתה לו שלשה פנויה, ויתר, נותן לפניני, לג'ונסון כתור נהדר. הקהל של חולון מתעורר עכשיו, גם החבר'ה על הפרקט מרגישים שהם צריכים את זה. הם גם צריכים שלשה מבורדיון מהפינה, זה נכנס. פסק הזמן עכשיו של ברק פלג, יורד לו הפרש לנקודה. סמוך לקהל חולון שנהנה מזה מאוד. בפן המקצועי, אומר ברק פלג, שפת גוף, הכל בסדר, לא קרה כלום, אפשר לעשות את זה, תרדו מהר יותר להגנה. בינתיים חולון יכולה לחזור ולהוביל עם זק תרד הזק! כל שנייה שעוברת מקרבת את חולון לניצחון ולשמירה על הבית. ניני, שלשה, סל בעבירה! אז גיא פניני שהיה בחצי הראשון! מחצית הזאת עם 12 נקודות כבר, עם 2-2 מחוץ לקשת, 4 מ-5 מהשדה, על הכיפאק.